تخيم تفريت صح تخاشلت اني برخي من الشلخان ميالي مزا ديت دابل ديت كان السيوت تخاشلت لتخلات ست لديتي ميمة لو غوطسا אבל הוא ממש רוצה. מה זה קשור? מה זה הופך אותך לחברה פחות טובה אם את לא בעניין של חבר של חברה שלך? מה, את צריכה לצאת לדייטים עם מישהו שאת לא רוצה כי היא מצאה לעצמה מישהו שהיא מחברת? אני הולך להביא לכם תפריטים.